שהיה. זו הנקודה העיקרית שאני חושב עליה כל הזמן. וביום הולדת ה-80 צריך לאחל שבכל זאת תישאר מידה מסוימת של יחד במושב. שתהיה אפשרות קודם כל לעשות פה הרחבה. הרחבה כמו בכל המושבים, של בני המושב, אפילו אלה שעזבו את המושב, שיחזרו אליה, שעוד פעם כולם יחזרו ויהיו ביחד כאן. בין אנשים. בבריאות, העיקר שנהיה בריאים ושיהיה לנו שקט בארץ. מזל טוב לגבעת חן ובמלאות ל-80 שנה, שתשגשג ותצליח תמשיך בדרך. אני מאחלת שבאספות הכלליות שלנו תהיה את אותה נוכחות שיש באספה הגדולה הזאת. מזל טוב לגבעת חן לשנת ה-80. שלא נשכח לשמוח, ואנחנו יכולים לסיים עם שיר.